שלום לכולם, מה שלומכם? מה המצב? בסדר, זה טוב. טוב, אני רואה פה המון המון בנות בקהל, שזה יפה. זה טוב, למרות שזה קצת מלחיץ אותי להצחיק בנות, כי לבנות, יש קטע כזה שהצחוק שלה תמיד נגמר באיזה משהו מבאס כזה, באיזה מילה מבאסת, נכון? תמיד היא כזה... פגר. קטע לא מובן כזה, למרות שיהיות בסדר, יש את אלה שנחנקות מצחוק אבל בשקט. מכירים את הבנות האלה? היא כזה... כל הגוף על רטט, היא כזה... שזה עוד בסדר, הבעיה שלפעמים באמצע, בקטנה, משתחרר לה כזה... זה סימן חיים, אתה יודע שהיא נושמת, זה חשוב. בכלל, בנות אתן כל הזמן צוחקות. כל הזמן, לפעמים גם במצבים לא קשורים, אבל נגיד סתם, סוף שיחה בפלאפון, סתם, נכון, היא חייבת לשלב איזה צחקוק בסוף השיחה, תמיד יוצא לה כזה טוב, אז נדבר. אוקיי, בסדר, סבבה, סבבה, סבבה. מה מצחיק, שותפי אותי שגם אני אצחק, לא רק את, זה לא פייר. טוב, אתם יודעים, אתם בגיל כזה שאתם כבר כאילו מתחילים להיות... ככה, חברים וחברות אולי קצת בכיתה, כבר יש קצת עוד לא. זה יבוא, זה יבוא, לאט לאט, זה יבוא, יהיו ככה זוגות וזה. מה שכן, בדרך כלל מי מציע חברות, הבן לבת או הבת לבן? הבן לבת. הבן לבת, נכון? למרות שהכי מוזרות זה הבנות האלה, שכשאתה שואל אותן מי הציע למי חברות, הן אומרות לך, זה היה כזה ביחד. איך מציעים חברות ביחד? איך? אתם קוטעים בן ובת, הולכים במסדרון, בבית ספר, אחת מול השנייה, מסכימה לחברות, מסכימה לחברות. טוב, לפעמים כשאתה רוצה להציע חברות למישהי, אתה פשוט מבקש מאיזה חבר שאלך לדבר איתה, נכון? אתה שולח שליחים, אתה לא הולך ישר אליה, נכון? אתה אומר לו, לך תגיד לרעות שתדבר עם נוגה, שתשאל את רחל, שתשאל את יעל, שתשאל את נטע אם היא מסכימה היא לחברות, נכון? הבעיה ששלחת כל כך הרבה שליחים, וזה עבר כל כך הרבה אנשים במסר הזה, שזה כבר נהיה טלפון שבור. נכון, אתה כבר לא יודע אם המסר יגיע לנטע או לא יגיע. בסוף אחרי שעתיים המורה לאנגלית באה אליך בהפסקה. הלו, שמעתי שהצעת לי חברות. How are you today, baby? לפעמים אבל האמא הכיתה מסכימה ונותנת לך את המספר טלפון שלה, נכון? ואז אתה מתקשר אליה, שפה שמתי לב שבת, כשהיא מקבלת שיחה מטלפון שהיא לא מכירה, ממספר שהיא לא מכירה, אז תמיד היא חייבת לשאול את חברה שלה שעומדת לידה, נכון? תמיד זה כזה... מי זה 03-231-405 עכשיו? נכון? כאילו חברה שלה זה מודיעין מהלך. כאילו חברה שלה תגיד ל-03-231-405, זה אביב מתל אביב, תעני לו, תעני לו, זה בסדר, כן. לא, אבל אני באמת, אני נורא אוהב בנות, נורא נורא אוהב בנות. גם מה שבנות מאוד אוהבות לעשות זה נעים בגב אחת לשנייה, איך זה נקרא? קיצי, זה פינוק כזה, נכון? גם אתם הבנות, המצאתם משחק כזה של בואי, בוא אני ארשום לך על הגב משהו. ונראה, תביני מה רשמתי, נכון? הקטע הדבילי בנות הוא שאחרי שרשמתן את המילה והיא נכשה את המילה, לפני המילה הבאה במשפט אתן מוחקות לה את הגב, נכון? כדי שחלילה המילה החדשה לא תעלה על הקודמת, ואז איך היא תראה משהו, מה זה? היא רוצה לוח נקי, זה לא מכוון. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה.